שלום, אני כאן בשביל לספר לכם על מדינה קטנה במזרח התיכון שחוגגת 62. נכון, ישראל. אז מה בעצם קרה לנו ב-62 שנים האחרונות? הקמנו מדינה, זה מה שקרה. הייתה הכרזה באו"ם, כ"ט בנובמבר. אנו מכריזים בזאת. הייתה הכרזה, יש מדינה. הם מסביב לא כל כך זרמו עם זה. תקפו אותנו מכל הכיוונים, מצרים, ירדן, לבנון, סוריה, עיראק. מגה מלחמה עם טעם של פעם. אחרי שנתיים של לחימה הראינו להם מאיפה משתין הדג ויצאנו לדרך. כן, בטח, היינו צריכים לגרש איזה כמה ערבים מקומיים. אבל אנחנו היינו קודם, כתוב בתנ"ך. בשנות ה-50 הייתה הרבה עבודה. בין עלייה לעוד עלייה, משבר כלכלי ותקופת הצנע, עסק הביש ומבצע קדש. היינו צריכים לייבש ביצות, לסלול כבישים, לבנות את המוביל הארצי, ואפילו כור גרעיני בעזרת הצרפתים. היי סימונה מונה, דימונה. שנות ה-60 התחילו בכיף, כשעשינו ייבוא אישי לאייכמן מארגנטינה. עמדנו אותו למשפט. בסוף לקחנו אותו לים. ב-67 פתחנו במתקפת מנע מול אויבינו מסביב. אחלה מבצע, בלי הנחות. תוך 6 ימים כבשנו את חצי סיני, רמת הגולן, הגדה המערבית, הרבה נדל"ן, כולל עזה. למה עזה? אולי בגלל הנוף לים? אחר כך מלחמת התשה ופנתרים שחורים, אולימפיאדה לא מוצלחת, ועוד מלחמה לא מוצלחת, ועוד ביום כיפור. ב-76 קפצנו לדיוטי פרי באנטבה, רבין אכל אותה בגלל כמה דולרים, פרס הפסיד בפעם הראשונה, ובגין נהיה לראש ממשלה. הוא החליף את הלירה בשקל, ואת החושות בסיני תמורת שלום עם מצרים. שווה, לא? לא? ב-81 הפצצנו את הכור של האויב. אחר כך נכנסנו ללבנון, ושרון נכנס עוד קצת, ועוד קצת. עד ביירות, מה קרה? מה קרה? 1200 חיילים הרוגים, טבח, 18 שנה ברצועת ביטחון, ואחלה סרט של ארי פולמן. איפה היינו? שנות ה-80. האינפלציה דוהרת, רוטציה. ואיך אפשר לשכוח? האינתיפאדה הראשונה. אין כמו הפעם הראשונה. ב-91 שרדנו את מלחמת המפרץ, וגם שרדנו את ממשלת שמיר, בקושי. רבין סידר לנו שלום עם ירדן, ועשה לנו אוסלו, והייתה תחושה של אופק, לפחות לחלק מאיתה. עד שאיזה יגאל אחד בא ופיטר אותו. ושוב פעם פרס מפסיד, וקיבלנו את ביבי. ייתנו, יקבלו, לא ייתנו. הוא לא נתן. ואסון השייטת ואסון המסוקים, וברק שהחליט שדי ויוצאים מהרצועה, ונסע לקמפ דיוויד, וחזר לא עם סיום הסכסוך, אלא עם זין ביד. ושרון עלה לאל-אקצא ואינתיפאדה פעם שנייה, בפיגוע גדול במלון פארק בנתניה, וחומת מגן, וגדר הפרדה, ושוב בחירות, ושוב שרון, בתוכנית התנתקות ורעש כתום. אחרי כל זה שרון רצה להמשיך קדימה, אבל תרופות מדללות דם עצרו אותו. הוא עדיין חי דרך אגב. בערך. וככה אולמרט קיבל במתנה את השלטון, לנו חטפו את גלעד, את אלדד ואת אודי, וחטפנו אותה במלחמת לבנון השנייה. אבל לא נורא, אנחנו עשויים מעופרת יצוקה. והיום ביבי ושרה שוב מנהלים לנו את החיים, עם ממשלה של 32 שרים, שמתגרה באמריקאים ומשפילה שגרירים, ליברמן שר חוץ וישי שר פנים. עושים חיים, כבר אמרתי. זה לא נראה טוב, ואני לא מדבר על גרעין איראני או נשיא שאונס. אני מדבר עלינו, על המצב, על השחיתות, על הכיבוש, על הכפייה הדתית. שאני אמשיך? למרות שהגענו עד הלום, ותסכימו איתי, זה לא היה קל. היום יש תחושה אחרת, תחושה של רואים את הסוף. ירושלים לא נפלה בידי אויביה, היא נפלה מבפנים. ובואו נדע על האמת, אנחנו עושים את זה שוב. אז כרטיס לכיוון אחד, או שזה עדיין לא מאוחר? לחיים, חג עצמאות שמח. התפוז הכי מתוק בישראל
הירקון תמיד ירוק, רק לישראל.